זה הדבר הכי טוב שאפשר. אני מסתכלת פה על אבי בחלון שבדיוק הגיע אתמול ובא לגדל פה גם את הילדה שלו. אם זה טוב, אז זה הדבר הכי טוב שאפשר, לגדול בקיבוץ. לגדול בשבילי בקיבוץ זה חופש, זה חוויית איזושהי שחרור מאוד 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 גדולה. וואו, ילדים שלי בקיבוץ, החופשיות, העצמאות, זה אחת מהסיבות שאני רוצה להיות בקיבוץ, של ילדים. הערך המשמעותי ביותר זה העצמאות. זה גם היכרות מאוד טובה עם כל האנשים שנמצאים פה, זה נותן תחושה של אמון, ולגדול באיזושהי סביבה שהיא מאוד מוכרת ומאוד מאפשרת. גדלתי בדרום לבנון, שם ממש על גבול הלבנון. קטיושות, לא קטיושות, לא היה ניחן שבכלל היה לחץ. היה שוחרר, היית מסתובב חופשי מאוד בקיבוץ. אז לגדול בקיבוץ, דבר ראשון זה חופש. אתה לא מוגבל רק לבית שלך, יש לאט לאט זה אזור של הבית ילדים, ולאט לאט זה שאר הקיבוץ. ובאמת יש איזשהו חופש שאין במקומות אחרים. ואני רואה את זה גם על הילדים שלי, שילד בן 3 מרשה לעצמו ללכת לגן ב-6 בבוקר לבדוק אם כבר פתוח שם. תראה, אני בשבילי לחיות בקיבוץ, זה בעיקר הזיכרונות היו כילד. וכילד זה היה להיות חופשי. לא היה איזושהי מגבלה או משהו כזה עליך. כאילו אתה היית אדם לעצמך כמעט, היית יודע שאתה צריך לחזור בשעה מסוימת הביתה, ועד אז היית עושה מה שאתה רוצה. זה לגדול עם מידה מאוד גדולה של עצמאות, שהיא לא קיימת במקומות אחרים. חופש, תחושה של להיות חלק ממשהו שהוא יותר גדול ממך, הזדמנות לקבל ערכים שבבית שלך באופן ספציפי אולי לא היית מקבל, אבל אתה מקבל אותם מהקהילה. חוויה שאין שנייה לה. הרבה חברות, הרבה חוויות משותפות כזה עם חברים שעד היום, גם בגיל 30, נשארנו חברים קרובים. הרבה כיף, הרבה חופש, הרבה מדבר גם, ספציפית פה בקטורה שאני מאוד אוהב. בשבילי לגדול בקטורה זה לגדול בטבע, עם חברים, מגיל צעיר להיות יחסית אחראי על עצמך, וזהו, פשוט חופש בעיקר מאוד גדול. כן, אני אתחיל מהסוף. הקשר שלי עם ההורים של אותם ילדים בקבוצה של תמר ודפנה, יש לנו קשר מיוחד עד היום, שהרבה מזה זה מהאינטימיות של ההשכבה בערב במסגרת הלינה המשותפת. אז לינה משותפת הייתה חוויה מאוד טובה לדעתי, מין מסיבת פיג'מות גדולה כל ערב. הרבה פעמים אחרי שהמבוגרים הלכו והיינו אמורים ללכת לישון, אז בדרך כלל לא תמיד התחשק לנו לישון, אז חשבנו על כל מיני דברים של מה נעשה הלילה, כמו למשל שפרצנו לארון התרופות ובאותו יום הארי משום מה רצה להיות נמר, אז לקחנו את היוד וצבענו לו נקודות סגולות על כל הגוף. המטפלת בבוקר כמעט חטפה התקף לב שראתה את זה. טוב, הלינה המשותפת הייתה חלק מהקיבוץ, כמו ידעתי שהיא קיימת פה לפני שבאתי ולפני שהתחתנתי. אבל האמת היא שאחרי שנולדו לי הבנות וגידלתי אותם והשכבתי אותם פה, התחלתי להרגיש את הצורך להביא אותם הביתה. קודם כל הכוללת הייתה אצלנו סופרסטארית כזאת, כאילו זה היה ממש ברור שהולכים לכוללת, באים, אוכלים ארוחת צהריים במשך שעות בחדר אוכל, מדברים וקשקשים בלי סוף ועולים ביחד לכוללת.
אחד הדברים שאני הכי אוהבת בקטורה זה הכוללת. בכוללת אנחנו עושים פעילויות, ואחרי הכוללת אפשר ללכת לבריכה. בדרך כלל אנחנו יושבים פה בחדה איזה שעתיים, יושבים ומדברים. ואז עולים לפפאיה ויושבים ביחד עד 6, משחקים, עושים כל מיני דברים. בקושי נמצאים בבית, רק מסתובבים. נועם תופס מקום מאוד משמעותי. אני חושבת שכשאתה גדל פה בתוך הקיבוץ, אתה לא מבין בסוף מה זה תנועת נוער, כי זה כל כך שזור בתוך החיים שלנו, שזה לא תופס איזשהו מקום שהוא חד שבועי. אני זוכרת, גם כילדה מאוד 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 חיכיתי לפעילויות, וגם כמדריכה בסניף, זה עטף אותי מכמעט כל יום במהלך השבוע. גם המפגשים שנוצרים בין הילדים במחנות ובכל המפעלים הארציים, היא מאפשרת עוד פלטפורמה, עוד מהמקום הקטן שלנו, מהקבוצה הקטנה שלנו פה בקיבוץ, פתאום הם מכירים ילדים נוספים שמדברים את זה באותה שפה. זה יום בשבוע שבעצם במקום ללכת לבית ספר, באים למקום עבודה בקיבוץ, כל אחד בוחר איפה הוא רוצה לעבוד. יום עבודה בקיבוץ זה בעצם היום שהילדים עוצרים נראה לי רגע את היום-יום שלהם ואת החיים שלהם ומשתלבים בתוך הענפים. זה בעצם היום שהם באים לידי ביטוי מצד אחד, ומצד שני גם משפיעים. הילדים גם אוהבים קצת לעבור בין ענפים וכל פעם לטעום איזשהו משהו אחר. גם מהמקום הזה הם בעצם פוגשים אנשים מהקהילה שהם לא בהכרח חברים של המשפחה, או אנשים שהיה להם איזשהו קשר איתו לפני כן, ומוצאים עוד דמויות משמעותיות בשבילם בתוך הקיבוץ. אני מאוד אהבתי את זה. זה גם היה שובר שגרה, וגם הרגשנו שאנחנו כאילו תורמים למשק, כאילו שאנחנו עושים משהו מעבר לחזור מבית ספר לי ולהיות בכוללת. אם זה היה ברפת, אז היינו עושים חליבות, ואז עברנו לתמרים, וזה להיות בגדית, וזה לעזור כל השלבים, דילול, קשירות, שקים. אז אתה מרגיש שאתה תורם חזרה לקהילה. מבחינתי, יום העבודה זה יתד, זה לא זז לשום מקום. אני חושבת שיש לזה ערך כל כך משמעותי, גם מהמקום של ההשתייכות והשייכות ותחושת הנתינה. בעיניי זה חבל שאין את זה בכל הארץ, אני יודעת שזה בלתי אפשרי לעשות את זה בכל הארץ, אבל יש לזה ערך מוסף עצום, עצום. וואו, מלא. ארגז כלים עמוס, ואם תשאלו אותם, הם יגידו לכם את זה, והם אומרים לי את זה. כל פעם שהם באים לבקר, יונתן פעם אחרונה שהוא היה פה אמר לי, אמא, איזה מזל שיצא לי לגדול כאן. אני חושבת, שני הדברים הכי חשובים שיכולתי לתת לילדים זה ערך עבודה והערך של עזרה הדדית, לעזור לאחד את השני. כישורים מגוונים בהרבה דברים, עצמאות, חשיבה על הזולת, על האחר, על להיות חלק מקבוצה, על לחשוב איך אני משפיע על האחרים, איך האחרים משפיעים עליי, איך אני חלק מקבוצה גדולה, תושייה. אלה המילים שעולות לי לראש. קודם כל פלורליזם, כי באמת בקיבוץ אתה נחשף לא רק לעולים מכל מיני מדינות שונות, אלא גם המון אנשים במסגרות שונות, אם זה מתנדבים, עבודה מועדפת, תאילנדים, מכון הערבה, סטודנטים, כל מיני אנשים שמתחלפים, כל אחד מגיע עם הסיפור שלו ומהרקע שלו. ואני חושב שזה מאוד פותח את הדעת לקבלת האחר ולראות הרבה דעות שונות ותרבויות שונות. קודם כל אולי ערך עבודה ומוסר עבודה. אני חושבת שזה משהו שמוביל בחיים ושזה ברור וזה built in. מישהו אמר לי שיש איזה משהו בבני משק שגדלו פה, שיש להם איזה סנטר, איזה מרכז כזה שמחזיק אותם מבחינה ערכית, מבחינת איזושהי תפיסת עולם כזאת, ואני מזדהה, אני מרגישה את זה. המושג לגדול בקיבוץ אוגד בתוכו את כל מה שאני חושבת שחשוב בחיים האלה, שמאוד מאוד חשוב לי לא לחיות רק בשביל עצמי, או
או ילדיי ומשפחתי, אלא באמת לחיות כחלק מקהילה.